ראש הממשלה בנימין נתניהו נמצא איתנו. ערב טוב, אדוני ראש הממשלה. ערב טוב, בועז. חג שמח לך ולכל הצופים. חג שמח. אתה יודע, כבוד ראש הממשלה, דיברנו כאן עם ראשי ערים מכל הארץ, איך הם מתארגנים, והצופים אומרים, ראשי ערים, איפה? דברו עם ראש הממשלה, חשוב לנו לשמוע, ואני חייב לומר לך ברמה האישית שהנאומים שאתה נותן להם, והנחיות, קצת הרגשה של ביטחון, שמתברר כל הזמן שאלה בעצם ההנחיות הנכונות, שלמדו אותם גם בעולם לפעול בצורה הזאת. לאן אנחנו הולכים, אדוני ראש הממשלה? מה ההנחיות? מה צריך לעשות לקראת ליל הסדר? קודם כל, לקיים אותו בחוג המשפחה המצומצמת, או חוג משק הבית שאתם חיים בו, תקפידו על זה. זה שומר על החיים, ממש על החיים, ושומר על החיים של אחרים גם. אני מבקש באמת מכל אחד ששומע אותי לקיים את זה. זה לא גחמה. זה פשוט הנחיית ברזל ששומרת, הייתי אומר, הנחיית ברזל שומרת על מדינת ישראל. אנחנו זוכרים את הסדר הראשון. הסדר הראשון היה, איך אומרים, לפסוח על הבתים, על בתי ישראל. נו, אז אותו הדבר, אנחנו רוצים שבסדר הזה הנגיף הזה לא ינגוף, כן? לא ינגוף. זה בדיוק כך, ממש כאילו אנחנו חוזרים על יציאת מצרים, או לפחות על המכות מצרים שלא תקנה בנו. כן, מכות שלא תקנה בנו, ואנחנו, ברוך השם צריך לומר, אנחנו בין כל המדינות בעולם, בחלק התחתון, ממש בסוף, מבחינת התמותה, ואם לא נשמור על הדברים האלה כמובן, שלא נצליח לשמור גם על זה. ועכשיו ההנחיות, אדוני ראש הממשלה, סדר פסח, כולם בבתים לבד, בהחלט לא קל. נכון, זה לא קל, אבל זה יכול להיות הרבה יותר קשה אם לא נעשה את זה. ואתה יודע, זה פסח, מצה ומרור, אבל אם נעשה את זה, יהיה פחות מרור. יהיה יותר טוב. ואני מבקש מכולם, יש פה איזה מין לכאורה, איזה בדידות שנכפית, או לפחות צמצום במשפחה הרחבה יותר. אבל הבדידות הזאת היא גם בדידות של יחד. זה בידוד של יחד. אני אמרתי אתמול, שדיברתי עם ראש עיריית בני ברק, אמרתי לו ש... שנינו נמצאנו בבידוד, ואני לפחות יודע על עצמי שאני יוצא מחר מבידוד של 14 יום, אז זה בידוד, אבל זה לא בדד של זוהר הגוב, כן? אנחנו באמת יחד, בתחושת אחדות רחבה ושותפות גורל אמיתית, ואתה יודע, זה מילים שמקבלות עכשיו, הייתי אומר, משנה תוקף, כי זה לא אמירה מן השפה אל החוץ, הגורל של כל אחד ואחד מאיתנו משפיע על הגורל של האחרים. איך יראה, אדוני ראש הממשלה, ליל הסדר אצלך? עם המשפחה הגרעינית, ממש. מצומצם מאוד. מצומצם מאוד. וכמובן עם כל העיסוק מסביב של הקורונה. ומסר, אדוני ראש הממשלה, לעם ישראל, ממש לקראת החג, לברך, חג החירות. וזה חג שבאמת כולנו נשמעים להוראות. בדרך לכאן ראיתי כמעט אין כלי רכב, רואים שהסגר הזה... בהחלט אנשים נשמעים לו. אני חושב שאנחנו נצליח להתגבר על זה. אני לא יכול להגיד לך בדיוק את השלבים, אם כי אני חושב שעד היום פעלנו בתנאי ידיעה בצורה מאוד מושכלת, מאוד נחושה, ולפחות עד לרגע זה מאוד מוצלחת. אני חושב שאנחנו יכולים גם להמשיך ככה. אני מקווה שאחרי חול המועד ואחרי חג המימונה, שנצטרך לחגוג אותו בדיוק באותה צורה, כמו חג הפסח, אנחנו נוכל... כמו הסדר, אנחנו נוכל בהדרגה לצאת, לשחרר יותר ויותר חלקים של האוכלוסייה, של אזרחי ישראל, חזרה לשוק העבודה, אבל גם את זה נעשה במשורה ובזהירות. אבל אני מאמין שאנחנו נתגבר על זה. בכל אופן, עד לרגע זה, אנחנו פועלים יחד ופועלים היטב, ובואו נמשיך כאן. ושיהיה לכם חג שמח, חג פסח כשר ושמח. חג פסח שמח כשר, אדוני ראש הממשלה, תודה על כל מה שאתה עושה, שיהיו בשורות טובות. תודה רבה. תודה רבה.